ביחס לנושא הדיון היום את העמדה העקרונית שלי בנוגע לפונדקאות עבור אבות יחידניים כבר הבהרתי בעבר וזה באמת לא עניין של ימין ושמאל זה לפני הכל זה עניין אישי עניין אנושי גם עניין אישי וגם עניין אנושי אני רוצה להגיד לכם שרעייתי ואני סייענו במקרים רבים לגברים ונשים מהקהילה הלהט"בית אולי שכחתם, אבל באפריל 2018, בזמן רעידת האדמה בנפאל, אנחנו פעלנו רבות, ב-2015, סליחה, פעלנו רבות מול גורמי הסיוע השונים בהטסתם לאזור האירוע והבאתם ארצה של התינוקות שנולדו בהליך הפונדקאות. אני אפילו שוחחתי על כך. שאלתם על הנושא ואני מדבר על הנושא. אני מציע לכם לדבר בעניין הזה עם אנשים ששהו ברעש האדמה בנפאל עם תינוקות בני שבוע ובתוך מספר ימים הצלחנו בעזרת שרי הממשלה גם בעזרתך שר הבט"פ להביא אותם ארצה הם שלמים ובריאים. אני ביקשתי מחבר הכנסת אמיר אוחנה לגבש הצעת חוק שניתן יהיה להעבירה בין כל שותפות הקואליציה. הצעת החוק תעלה, אני מבין, במהלך החודש הבא בוועדת השרים לחקיקה. ואני שמעתי את הדברים שלכם וגם את הסיפורים של זוגות רבים, גברים רבים גם כן, והזדהינו עם הרצון שלהם להביא ילדים לעולם, להקים משפחה. זה הרצון שלהם, וזה גם הרצון שלי. ואני אומר לכם את האמת הפשוטה, אני תומך בכך, אבל עד לרגע זה אין לנו את הרוב הדרוש בקואליציה כדי להעביר את החוק. כשיהיה לנו את הרוב הזה, נעביר את החקיקה, ותודה רבה לכם. תודה לראש הממשלה.